אהלן חבר'ה, אני ריה, מארגן את המסע של ה-Walk About Love. מזל טוב על השחרור. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אלינו למסע על שביל ישראל. זה מסע שמגיעים אליו אנשים מכל העולם, מכל הארץ, באים ליהנות ולצעוד בכיף עם תרמיל על הגב במשך 80 יום, לטייל בארץ וליהנות מכל רגע ומכל דבר שהארץ המדהימה הזאת מציעה לנו. חלק עיקרי מהרעיון של המסע שמגיעים חבר'ה מכל העולם, ואתם בעצם יוצאים לשביל ישראל אבל מרגישים בחוץ לארץ כי אתם צועדים, ו50% מהקבוצה זה חבר'ה מאוסטרליה, מקנדה, מארצות הברית, מדנמרק, מאירופה. אתם יושבים ומנגנים איתם ושרים איתם ומסביב למדורה, וכל היום שומעים אנגלית ומדברים אנגלית וגרמנית וספרדית וצרפתית, ואתם ממש בחוץ לארץ. וזה דבר אדיר, שבזכות העמותה שהקמנו, ה-Walk About Love, אפשר לצאת לטיול בארץ ולהרגיש בחול. המסע איתנו על שביל ישראל הוא ממש מתאים לחיילים משוחררים, והוא יכול להיות אחלה של תקופה בשבילכם, ככה לחשוב מה אתם באמת רוצים לעשות בעתיד שלכם. זה יכול לבוא במקום טיול בחול, זה יכול לבוא אחרי טיול בחול, והמסע הזה הוא מתחיל באילת ונגמר בחרמון ונמשך 80 ימים, ואתם יכולים גם להצטרף לחלקים, ל10 ימים, ל15 ימים, לסופי שבוע, רק לחגים, לסיום. אני הכי ממליץ לבוא לכל המסע, זה חוויה שאני מבטיח לכם שתשנה לכם את חייכם.